מתחילה? רק חשופית, יו. באמצע רואים את החגב, עכשיו דוחף מסתכל עליו. הנה החגב. יאללה, בוא תצלם לי כאן יותר טוב. אני בא. איפה? דוחף מצב לב חדש, ניבון. אתה חייב להתקרב, היה לי, לא? יאללה, תחזיק אותי. רגע. לא, לא, בתוך כל הירוק הזה. הנה, אתם רואים אותו? חגב. דוחף, תראה לנו את האוכל. נשלח את זה לאנשים? בטח. הנה. אתם רואים? בעיר יותר. הנה. דוחף, פינישים. אולי לא צלו את החגב המרצפת. הנה החגב. תחזיק אותי יותר נמוך. החגב זז. דוחף, תגמור אותו. אבל כואב לי איפה שאתה מחזיק. זהו, תודה. מה אתם רואים על הילד המופרע שלי? הוא מדהים.